מעבר. איזה יפה! האור האדום מעבר, תסתכל בבקשה על המצלמה. יש אור אדום שמעבר, מספרים מתחלפים. כן, כן. מה אתה רואה? תקרא. מה אני רואה? 9, 10, 10. כן, מתחלפים? בסדר. אה? אני נהנה. אל תנדנד עם הרגליים בבקשה, טוב? עכשיו תשמע. מה? אני רואה שאתה לא כל כך מסתכל על המצלמה, אז אני אתן לך את המצלמה. אוקיי. אני יכול לעזוב? כן. מה שמצלם אותך זה הריבוע. אתה לא צריך להחזיק אותה מאחורה, זה מחזיק מפה. שני ידיים מפה. גם את השנייה. בדיוק ככה אתה יכול להרחיק, אתה יכול לקרב, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. איזה יפה. כל מה שאתה לדבר, דבר על המצלמה ששומע את הכל. אתה יכול לתאר מה אתה רואה, איזה עניין, מבוא את הציפור. טוב, אני רואה פה את המגרש של שבת למטה, שאנחנו משחקים תמיד. ועכשיו אנחנו פונים שמאלה, יאללה. פונים, אנחנו כמעט בבית של רם, אנחנו מול הבית שלי. וכמעט עכשיו אנחנו פונים. אתה תטפס גבוה יותר? כן, כמה שיותר גבוה יותר טוב. נראה לי שכדאי שתיקח על המצלמה כדי. תכף. זה לא מפחיד בכלל, עכשיו זה שזה מפחיד למות. אנחנו עכשיו פונים ימינה. פשוט מדהים. אנחנו אומרים לא הוא פונה. יואו, הנה המגרש חדש, איזה קטן. עכשיו אנחנו מתקרבים פה למלון. שנצליח לטפס יותר. אתה רוצה לטפס יותר גבוה? כמה שיותר גבוה יותר טוב, אחי. יאללה, קודם כל אתה צודק, כמה שיותר גבוה זה גם יותר בטוח. רואה פה את הבריכה של כרמל, את הכדורים של כרמל. הנה, מטפסים פה מעל המלון. יחף. יואו, איזה גבוה מגניב! יואו, אני רואה את ה... שלום, עושה שלום. קח את המצלמה. ותכופף אותה טיפה שהיא תצלם את המלון. אתה מבין איך? הנה ככה, בדיוק. תראו את החדרים של כרמל. יש את החדרים של כרמל. ועכשיו רגיל אליך. שזה בא. אתה יכול להפגין אותה לברך עם נוח אחרת. לא, אני רוצה להחזיק את ככה. יואו, רואים פה את הכל. תן לי רגע את המצלמה. ידיים? כן. תודה. תראו, יואו, זה הבית של רם. זה הבית של רם. זה הבית של דוד שלי שם. יודעים שעשה? הנה, אתם רואים אותנו, רואים אותם. אתה ריפיתי למצלמה על הבית, אבל תחזיק את היד את הקלטה, לא את המצלמה, אתה מוכל תיגע בה. אוקיי. הנה, אתם רואים, זה ברוך רם שאני עובר אותו בשנייה עם אופניים שלי. זה המקום, הוא נראה כל כך קטן עכשיו. הנה הבית של רם. בוא נעבור מעליו? כן, יואו. שם האחרון בבנייה. יש לי פה כפתור אדום, כשאני לוחץ, אתה נופל תוך הבית. לא! לא, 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 אתה צריך להחזיק את המתי, את הקלטה, וידאו, ככה, נכון. לא... אנחנו עוברים הלאה. הנה הבית של נדיה, ורם, ואריאל, הג'ינג'י. איזה כיף לך, אה? כן, יואו. איזה קטן זה. איזה יופי. איזה כחול. איזה כחול.
לא תצלם את עצמך, אבל מה, תניח את זה כמה שאתה יכול יותר רחוק, אתה יכול על הברך שלך. לא, הידיים שלך תעבור מבפנים, וכמה שאתה יותר רחוק, תצלם יותר טוב. איזה יופי. אפשר להגיע לאיילנד? כן? לאיילנד. איזה יופי, איזה יופי. רק ימין, רק ימין. זה, ראית מה קרה? טוב, תזוב! תזוב, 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 לא משנה. אני גם אגב, איבדנו. איבדנו. כן. אני מחכה רק שההוא ינחת ראשון לפנינו. וכשנגיד לך לעמוד, אתה תעמוד ותשען קדימה, הבנת? תתחיל ללכת. תעמוד, תעמוד, תעמוד! בוא בוא בוא! לא, זה עוד סיבוב. לא, לא, לא. הייתי פתאום איבוד לחץ, אז לא עשיתי עוד סיבוב. בוא, איך היה לך? מגניב. איך היה? איך היה לך? כן? כיף ההרגשה הזאת? לרחף? תן אותו ככה. תחזיק לזה ככה, תדבר אל ה... יאללה, דבר למצלמה. זה היה מגניב, וראינו את הבית של רם שם. כן? אה? מה זה ראינו? עברנו מעליו. עברתם מעל הבית? עברנו מעל הבית שלך. צ'ק? כן? אריה, למה לא יצאת עוד סיבוב? עוד סיבוב עלי הרבה כסף. סיבוב ראשון זה בזול, שני עלי הרבה כסף. כן, זה פשוט להיות במקום ממש טוב, אני אחזור ואני אצפל איתך. עוד אגדי, זה יפה. רציתי שתעשו עוד לך, דמות לך. איך זה? עברנו מעל הבית שלך. תודה שבאת לך לזה. לא, בכלל לא. אני חיתה קצת פחדתי שלי. תודה שבאת לך. אני לא שומע. זה לא מעניין, זה לא מעניין. אין עניינים. לא לחיצה, אריה?